שאלי כהן ישנה משהו במערך שלו, בגישה שלו למשחק? לא, לא לשנות, אבל... איזו טעות, והנה ההזדמנות של שלומי אזולאי! 2-0 בדקה 25 לסכנין, ואזולאי חוגג באיפוק בעונה שעברה, שחקנה של הפועל תל אביב, העונה בסכנין. איזה שער קל לשלומי אזולאי. שלומי אזולאי כובש את השלישי שלו העונה, ועכשיו המשימה להפועל תל אביב הופכת הרבה יותר קשה ומורכבת.